יש שידור ושיגור בעזרת השם. קצת קשה להתארגן פה, אבל זה מה שיש. יש מישהו בבית שעלה ויעלה ויבוא ויגיע וירצה ויראה וישמע ויפקד ויזכר. בואו נראה אם יעלו ויבואו. עדיף לראות מאתר מפתח הגאולה בפיסטוק ולא דרך האתר הרגיל, כי פה זה רק במעונך, ומרסי המשגר תעבור למפתח הגאולה ויהיה לנו יותר טוב. אז יש שיגור, הנה אסי היום עלה בזמן. אם הוא עלה בזמן, זאת אומרת אנחנו עפים. בקיצור, בעזרת השם נעשה, קודם כל תזכרו יום רביעי בערב, זה ראש חודש, ערב ראש חודש. הר ציון, דוד המלך, מחכה לכולנו. איש בל יעדר, ראש חודש שבט, זה לא דבר של מה בכך, כל ראש חודש הוא חשוב בפני עצמו, ושבט זה גם כן אחד ממפתחות הגאולה נמצאים בשבט, רק שנדע ותדעו. עכשיו ערב זך וערב משובח, תעלו לסטורי, תעלו לסופר סטורי, ובעזרת השם נוכל לעשות. אני אומר, כל אלה שנמצאים באתר הרגיל, תעשו העברה לאתר של מפתח הגאולה שמארח אותנו, ואז ככה יהיה יותר שידור, יותר רואים אותו לרוחב, רוחבי, והכל בסדר. פה הם מנעו ממני, פשוט הם... טוב, אז כמה דברים שנהיה על סדר היום, ונהיה בכלל שרק נחכה שיעלו קצת אנשים אפילו שמאוחר. הדברים הם מאוד חשובים ומאוד ענייניים לתקופה, לזמן, לרגע, לשעות האלה, וכדאי שנדע איפה אנחנו עומדים, איפה אנחנו מחזיקים, איפה אנחנו חיים. ואחד הדברים הראשוניים הוא בעצם תמונת מצב בזמן שאנחנו נמצאים. אז תראו מהי תמונת המצב. אני אומר לניר ולכל ישי ססנו וכל אלה שעלו לאתר הזה, תעלו, תרשמו בפיסטוק מפתח הגאולה, ותעלו לסטורי, תשתפו ותלחצו על לייקים. אז אני מחכה פשוט שיעלו עוד קצת אנשים, ואז אנחנו ניגע בכל מה שאנחנו חווים ונמצאים בו כרגע. קודם כל בואו ניגע במצב של מה שנקרא אנשים ערים. או אנשים שחושבים שהם ערים. הנה כרמל היקרה, לכל מי שעלה, ערב טוב ומשובח וזך ונהדר. אז שימו לב רגע. הזמן הזה, התקופה הזאת, היא תקופה שאף אחד לא יודע לפענח אותה. ויש פה כמה סוגי מלחמות שמתבצעות על כולנו בעת ובעונה אחת. הסוג המלחמה הראשוני הוא מלחמת דעת. הסוג המלחמה השני הוא סוג של, בוא נקרא לזה מלחמה רוחנית. בין היצר הטוב ליצר הרע. והסוג של המלחמה היותר קשה זה המלחמה הפיזית. אני לא יודע אם יותר קשה, אבל הוא קשה לנו בגלל שאנשים מתים בהם. זאת אומרת, כל עוד המלחמה היא רק הייתה על הדעת, אז ניחא, זה מה שהיה, אבל היום אתם רואים את המוות ומסתכלים לו בעיניים. אז, וזה בדיוק אחת הבעיות הקשות שיש פה. עכשיו, כשאתה מדבר עם אנשים, ואני שמתי לב, אלה שצופים בשידורים, אז כמובן שיש להם איזו הכנה, אבל זה מעט אנשים, זאת אומרת, יש להם הכנה שהם יודעים ומודעים לדברים שמתרחשים וקורים. וגם הם לא מחזיקים עדיין את כובד המשקל של מה שבאמת קורה, ולכן הדברים הם מה שנקרא עוברים בתווך. ואיך אתה יודע
שהצד השני שנלחם בך או נלחם בנו משיג את מבוקשו, הוא פשוט אף אחד לא עושה כלום. וכשאף אחד לא עושה כלום, זה סוג של הסכמה שבשתיקה. הסכמה שבשתיקה היא בעצם אתה שותק, שתיקה כמוה כהודעה. וברגע שאתה אומר נוח לי במצב הזה, אז אתה נשאר במצב של אזור הנוחות. זאת אומרת, אבל מתי שיפסיק להיות נוח, כבר לא תוכל לעשות כלום. וזה חייבים להבין שפה אחד הדברים הקשים פה, זה שהם נותנים לך את המרווח הזה של נוח, אבל מצד שני חופרים לך את הקבר, חופרים לך בור גדול. זה צריכים להבין. אנשים לא רוצים לשמוע בכלל, לא רוצים לדעת, לא רוצים להבין, לא רוצים בכלל. אני אומר לכל אלה שנמצאים פה בשידור של הרגיל, תעברו, יש פה 16 איש, פחות כך כתוב, תעברו לידר, לאתר מפתח הגאולה, תוכלו לראות את זה רוחבי ויותר איזה. אברהם, שלום שלום. בקיצור, אנחנו חייבים להבין. מתנהלות פה מלחמות, ותדחיק, תפנים, תשים בצד, תחיה, תמשיך לחיות, לשרוד, למען ענותו בסבלותם, תדע שאתה הופך להיות חלק מהמצב הזה. יש הערצה עיוורת לביוב המרכזי, שזה פשוט מרכז ההיפנות. והביוב המרכזי זה אותו אחד שעומד בראש הממשלה שלך. ומרוב שהדברים האלה הם כל כך מוסלקים, בוא נקרא להם, מוסתרים, אתה לא יכול לראות את האמת. ויש פה כמה נקודות מוצא. והנקודות מוצא הראשונות הן בעצם שנוכל להבין, אני פשוט לא רואה, אני אומר עוד פעם לאלה שהם נמצאים בצד השני, באתר הרגיל, תעברו, תרשמו בפיסטוק, מפתח הגאולה, אתם רואים את אותו שידור לרוחב, אני אוכל לקרוא גם מה שאתם כותבים, אני מפה לא רואה. אז תעשו את זה, תעברו לפה, ככה שאני אוכל להתייחס לזה. טוב, אז ככה, העניין הוא כזה, זאת אומרת, הרי אנחנו פועלים לפי תוכנית. תוכנית היא מתרחשת, תרצה או לא נרצה, היא כבר קורית פה. איך שאתה לא תהפוך את זה, היא כבר קורית. והכל הולך לפי הסדר שהם תכננו. והסדר שהם תכננו זה כל מה שאתה רואה. זאת אומרת, היום אנחנו לאט לאט מתדלדלים מהצבא הסדיר או הצבא של עם ישראל. ואיך זה קורה בפועל. אתה אולי מתייחס לחטופים, או לשידור חי, כן. אתם אולי מתייחסים לחטופים, לשמונה, חלילה, 10 ביום. אתם שוכחים שיש פה אלפי פצועים. ופצוע שחטף RPG, זה פצוע שכבר לא יהיה חייל יותר. הוא גם לא יודע אם הוא יוכל להקים משפחה אי פעם. ומדובר פה באלפים. זאת אומרת, מתוך צבא שיש פה, אנחנו חוטפים כל יום ויום. על מה המוות הזה בכלל? על מה הוא קורה? על מה הפציעות האלה? על עיר? על עזה? על העיר יכולת להוריד את השלטר, לסגור את האומניות של עצמך ולסגור את הדלק ואת החשמל ואת המים. הם היו מקיאים את החטופים, הם היו יוצאים אליך עם עוגיות, רק תשחרר אותנו. אבל מכיוון שזאת תוכנית, והתוכנית היא לפגוע בבני ישראל, ואסור היה לנו לצאת למלחמה הארורה הזאת עם כל המחיר שזה גבה.
יכולת עם מטוס וחצי, זאת עיר, זה לא לצאת נגד סוריה, נגד עיראק, נגד פרס, זה כולה עיר. אני שירתתי שם, אני מכיר את העיר הזאת. זה עיר. ונגד עיר לא הורגים אלפי אנשים. מי נלחם בצורה כזאת מטומטמת? אז זאת אומרת, אלה שעשו את כל המחדל, לא, זה לא מחדל, את כל הנזק הקודם, שהוא מזעזע, שאתה מבין שהכל תוכנן, אבל הם עושים לך נע בעין, שאתה תבין שהכל תוכנן, אבל אתה לא רוצה לראות, אתה לא רוצה להאמין, אתה לא רוצה לשמוע. לכן כל האנשים בעצם נמצאים באיזשהו מצב של לקבל את הדברים כמו שהם, כמו שהם עמדו בתור, לקבל זריקה שהורגת אותם, אבל לא מעניין אותם, אמרו בהיפנוזה, יש מגפה, מסתכלים סביב, אין מגפה, כולם חיים, כולם נושמים, אבל באיטליה מתו, כן, שמעתם? אז, אז הם הולכים, עומדים בתור, מקבלים 5 זריקות, כל אחד עוד רעל, עוד רעל, עוד רעל, עד שמתו ומתים כל רגע ורגע, ואתם צריכים להבין ששם זה נמצא. אז האמונה העיוורת שלכם בשלטון, אתם צריכים להתפכח. עכשיו, ההתפכחו, תגידו לי, מה נעשה? איך נעשה? מתי נעשה? מי יכול עליהם? אז טוב, פה זה נקרא קטני אמונה. קטני אמונה, כי אתה צריך קודם כל להבין מאין באת ולאן אתה הולך. להבין מי אתה, מה אתה עושה בפלנטה הזאת, מה התפקיד שלך או שלך, ולהבין שאתה נמצא במערכת שכל מה שמכרו לך היא שקר מוחלט. ונעשה חזרה גנרלית על השקר המוחלט. ואת זה כבר אמרנו, עשינו שיעורים על זה כבר בעבר, אבל טוב תמיד לחזור על אותם דברים שפשוט הכניסו את המודעות של בני האדם. אני רק אומר לאלה שכותבים לי שם, רק סליחה שאני כל פעם קוטע, אלה שנמצאים פה תעברו לאתר מפתח הגאולה. כך אני פה לא מצליח לקרוא את מה שאתם כותבים. ורק אם, אני אומר פה לשיר, שיר תעברי לפה. אז תעברו לאתר הזה עכשיו, הזה שיהיה שם. אני פשוט פה, זה רחוק ממני ואני לא קורא פה, אני יכול לקרוא כי זה מסך גדול. וכמו שיוחאי אומר, תעלו ותשתפו בסטורי שלכם, תלחצו לייקים, בעזרת השם שזה יוסיף עוד אנשים, שפה אולי נצליח להציל עוד כמה אנשים את החיים. טוב. אז פה יצא מצב כזה שהוא כמו שלא רואים את החנוכיה, אז רגע אחת. טוב. אבל פה עכשיו רואים פחות. הנה, שיר, תכתבי מה שרצית לכתוב פה, ואז אני אוכל לראות את זה, ואחד מי שנמצא שם, שיעבור לפה, ואז יהיה יותר טוב גם לכולנו. טוב, בקיצור, מה שהתחלתי להגיד, צריכים להבין את דפוס ההתנהגות, ודפוס החשיבה הקולקטיבית, שהוא בעצם מביא את רוב האנשים לסוג של מצב מקובע, שאין בעצם שום דרך לצאת ממנו בדרך שאתה נמצא בה. עכשיו, אתה מבין שהמצב שלך לא טוב. אז עכשיו תגיד, שמע, אנחנו עסוקים במלחמה. זאת אומרת, אם תלך לתשקורת, אז מה שהיא עשתה, הרי רוב המאופנטים, פשוט כל הרי מה שהם יחיו, יחשבו, ידברו, זה יהיה מה שכתוב בתשקורת. זאת אומרת, כל מה שנושא השיחה זה על מלחמה. וכמו שאין פה בסך הכל מלחמה אמיתית, כי את הנזק האמיתי הם כבר עשו, אבל הנזק האמיתי הזה יכול היה להימנע אילו הוא לא היה מתוכנן, כמובן, נכון? אתם מבינים שהוא מתוכנן, כן? שבכוונה הורידו אותו מצלמות, בכוונה הרגו פה אלפי חיילים, הכל בכוונה. מי עשה את זה? שאלה טובה. עכשיו, בשביל לעשות את זה, לא עושים ועדת חקירה של החברים שלהם. שחיים עיקר יהיה בוועדת חקירה, ששיר קלפה תהיה,
כל מיני גלעדיה וכל מיני אנשים רציניים שיהיו שם ועדת חקירה. שישאלו רק את השאלות, להגיד, איך אתם שמקבלים מיליארדים, יש לכל אחד שיוצא בגיל 40-50, חוץ מהכסף שהוא מקבל מקרן וקסנר, להחזיק אותו שם ולשנות לו את התפיסה ואת המוח. זאת אומרת, איך נתת ששמחנו עליך, כמו שאנשי הצפון סמכו עליך. זאת אומרת, איך יכול להיות שאתה מפנה אנשים מהבית, מהדרום, מהצפון? מה, אתם לא ידעתם שזה הולך להיות? אז אם ידעתם שזה הולך להיות, למה לא מנעתם? כי אומרים, הקם להורגך, השכם להורגו. זאת אומרת, שזה היה הצבא, זאת אומרת, שלא היה נותן לאף אחד להתמקם או להתארגן בשביל לפגוע בך. אז הדברים הם מבחינת הרעיון המרכזי שעומד מאחוריהם, הם קודם כל שתבינו, מי שסומך על הצבא, על הממשל, על בתי מחלות, אז הקדוש ברוך הוא בא איתנו חשבון. הוא רוצה להגיד לכם, תראו, אני נותן לכם סימנים. הסימנים, הם צריכים היו לעורר אתכם. הייתם צריכים להבין, אתם לא הייתם בעבר, אלא בהווה. יש פה מספיק סימנים שאומרים שמישהו פה מעטל בכם וגם הורג אתכם פיזית. עכשיו, אם אתם לא לוקחים את זה לחיי היום-יום שלכם והופכים את זה והופכים, הפוך בה והפוך בה והכל בה, אתה לא הופך והופך ולא מוצא שבכל מה שאתה עובר וחווה ונמצא וקיים, זאת אומרת, יש לך בעיה רצינית קודם כל עם עצמך, כי במלחמת הדעת הם ניצחו אותך ניצרון חרוץ. כי אם אתה מנותק מדעת, זה כשאתה רואה שבעצם יש פה את כל מה שקורה, אבל אתה ממשיך לחיות כאילו שום דבר לא קרה. וזה רוב האנשים שסביבנו. כי תסתכלו סביבך, מה השתנה? יש מלחמה בעזה? ויש אזעקות, בדקת פעם אם האזעקות האלה אמיתיות, בדקת אולי זה רק עושים לך קרקס פה, וזה ככה לא נלחמים, ובטח לא עם אותם אלה שיש להם אנחנו לא יכולים לנתח, פה פשוט נכנס לתשובות והשאלות שהוא שאל, וחבל, זה לא השיחה כרגע, אז בשביל מה נכנסים לזה? הרי יש, אנחנו רוצים להוביל קו של חשיבה, אז בואו תישארו שנוכל להיות בתוך המערכת הזאת ולהבין איפה אנחנו בכלל נמצאים. אז כדאי שתשאירו את השאלות ואת התשובות לסוף השידור. מבטיח שאני אתן לכם זמן. עכשיו, אז יש פה כמה דברים שאני רוצה שתשימו לב. מאז שעלה הביוב לשלטון, וצעד אחרי צעד, אין נזק יותר גדול שקרה לעם ישראל מאז שהקימו פה מנידה, מאשר עשה הביוב הזה במהלך כל שנות שלטונו. ואני רוצה להסביר לכם איפה אנחנו נמצאים. ואני אעבור דבר דבר שתבינו רגע למה המצב שלנו קריטי, וכדאי שתהיו בהזנה. אני מתחיל מזה שארץ ישראל נמכרה. הארץ עצמה נמכרה. בזמן מלכותו של הביוב, הוקמה פה בעצם מנידה פלסטינית. והמנידה הזאת היא יושבת וחולשת על מחצית הארץ ועל רוב השטחים האסטרטגיים שבה, גם מבחינה רוחנית. עכשיו, אז זה צד אחד. דבר שני, כל המשאבים הכלכליים, נכון שהם נמכרו גם קודם, או לפחות הוא המשיך את מה שהתחילו אלו שהיו לפניו. מי שעוד לא הבין שאין דבר כזה שמאל וימין, ואין דבר כזה רק שני מועמדים לראשות ממשלה. זה המצאה שהומצאה כחלק ממלחמת הדעת, כשעוד היית ילד בבטן אמך,
ויצאת במה שלימדו אותך לחיות בתוך תבניות וקופסאות. התבניות הם באים ואומרים לך ככה, קודם כל נולדת, תחטוף 15 זריקות, שרק הקדוש ברוך הוא יודע איזה צרות יש בזריקות האלה. זה אחד. שתיים, התמקמת, שמו אותך בפעוטון ובמעון, ואחר כך שמו אותך במשבצת ועוד משבצת. ושמה לימדו אותך להיות צייטן. שמה לימדו אותך להיות, זאת אומרת, שאם אתה מציית למערכת, אז אתה מקבל שתי נקודות. ואם אתה לא מציית למערכת, אתה סוג של אדם שמגונה ונענש בתור ילד, מעמידים אותך בפינה, כי אין דבר גדול יותר לאדם כבר מעצם היותו, מלבד הבושה. זה שידעו לך להעתיק 100 פעמים, זה עונש אחר, אבל שמעמידים אותך, מוצאים אותך מהכיתה, זה בושה. עכשיו, אם כל השאר, כל הכבשים שיעמדו באותה כיתה וראו שהעמידו אותך בפינה, או שהוציאו אותך החוצה, שזה סוג של עונש שבעצם, שאתה לא משייך את עצמך למערכת, שב בחוץ עד שתהיה בתוך המערכת. אותי בזמנו, כשהוציאו החוצה, הייתי הולך לים. זאת אומרת, היה הרבה יותר כיף, יותר נעים, וככה לא סבלתי את העונש. זה בערך הרעיון שאני מדבר עליו. עכשיו, מי שמבין את הקיבעון הזה, הקיבעון שבעצם יצרו, ואיתו אתה גם הולך עד הרגע הזה, כי אתה חי מתוך תבנית לתוך תבנית. והתבניות האלה מאוד מאוד מאורגנות ומסודרות לרעתך. זאת אומרת, שאתה תהיה נשלט על ידי השליט. והשליטה הזאת היא בהסכמתך. כי כל עוד אתה מסכים להיות חלק מזה, אז אתה גם אם תבוא ותצעק לשמיים ותגיד לבורא עולם, תשמע, שולטים בי, מרימים עליי, כמו שעושה פרעה במצרים, אומר פרעה למשה ואהרון שרוצים לחלץ את העם, אומר לו, לכו לסבלותיכם, מה אתם מפריעים לעם הזה בשלווה שלו? מה אתם מפריעים להם? אז זה בדיוק המצב שאנחנו נמצאים כרגע, אל תתבלבלו, זה בדיוק המצב. אז אני מבקש ממכם, אל תשאל עכשיו את השאלות האלה. אני מדבר על שיעור אחר, אתה מדבר על משהו אחר. זה מקלקל אלה שצופים, אתה מוציא לי את חוט המחשבה, אני מבקש ממך את השאלות, תשאיר לסוף. זה לא עכשיו למה וכמה ומתי ואיך. אני חושב שאני לא אתייחס לזה, פשוט אני רואה את התשובות שלכם על 2 מטר. כי זה, יש לי מסך גדול פה. אז תפנה, הנה שיר, תיתן לך הרחבה ופנייה והכל יהיה בסדר. כי עכשיו זה רק מפריע לשיעור, ואין פה, ואני לא חוזר על זה יותר, אני צריך לחסום. אז ככה, הדברים האלה מבחינת הרעיון, אומרים כשאתה בא וצועק לשמיים, אז הוא יגיד לך, תראה, איפה הזעקה שלך? את או אתה באמת זעקתם לבורא עולם שדי נמאס לכם? כי חייבים שבשביל לקבל גאולה, חייבים לזעוק זעקה קשה לפי גודל העצב או העול שאתה מבין שאתה נמצא בו. אם לא עשית או עשית את זה, זאת אומרת שאין לך בעצם שום קלף מיקוח בשביל לצאת מהמצב שאתה נמצא בו. כי ברגע שאתה שותק וממשיך, שותק וממשיך, אתה או את מסכימים לאזור הנוחות שקופים עליכם, ואתה ואת וכולנו מסכימים לאותו עניין. זאת אומרת, אין לאף אחד לא את היכולת הנפשית לקום ולעשות משהו. אין לאף אחד לא את היכולת הקיומית להציל את החיים שלו בעצמו. הוא ימות, הוא מעדיף למות כמו שמתו בשואה. זאת אומרת, ואל תגידו לי שזה לא נכון. עכשיו, אני לא יודע מה זה שלבי גאולה, ואני לא יודע מה זה כל הדברים האלה. זה סוג של הרפיית המוח מהמציאות, מדיניות של בת יענה. שאומרים לך שאתה בשלבי גאולה,
ותמתין. זה בדיוק מה שאמרו הרבנים בשואה לאלה שהלכו לצלילי מוזיקה אל מותם, וזה 6 מיליון. אם אתה מבין מה זה 6 מיליון, או אתה מבין 6.5 מיליון מוזרקים שהביוב הכריח אותם להזריק, אז זאת אומרת, והם הסכימו לזה, והמוות מחכה להם מעבר לפינה עם מוזיקה ובלעדיה. אתם לא מבינים את זה, כי אתם לא רוצים להיות שם. אבל זאת המציאות. אני מתמודד עם מציאות של אמת, לא עם שקרים. אתה, ברגע שאתה אומר את מה שאתה אומר, שלבי גאולה, זאת אומרת, אתה במראה שלך, יש לך איזה ציור אופטימי, מדיניות של בת יענה, אתה עומד למות. חס וחלילה, כי כולנו בסופו של דבר נגמור בצורה זו אחרת, אבל במצב שיש לך היום, זה המצב שאתה צריך, שני קווים אדומים למטה. מה אתה עושה? תגיד, איזה חרק או איזה פרפר או איזה נמלה, אתה בא לדרוך עליה, היא לא בורחת? היא לא עושה משהו? אבל אנשים פה לא עושים כלום, אומרים להם, בוא נגיד, הנה פה כמה יש, כמה עשרות אנשים. בוא נראה יום רביעי בערב, אני קובע איתכם פגישה בהר ציון. הר ציון, שתבינו, שם מפתח הגאולה, שם נמצא דוד המלך, שם בראש חודש, התפילה שלך והזעקה שלך, אפילו אם תהיה שם 5 אנשים, 10 אנשים, שווה כאילו 100 מיליון איש. כי שם זה שער השמיים. עכשיו, מי שלא בא, אז זה כבר עניין שלו עם עצמו או שלה עם עצמה. זאת אומרת, זה לא, כי הם לא מאמינים בזה. הם מאמינים שיבואו, תבוא להם איזושהי גאולה. מתוך מה? מתוך מה תבוא אותה גאולה? יש שיבושים, אתם אומרים? אני לא, פשוט לא יודע. אני קראתי שהוא כותב פה. עכשיו תראו. הדברים האלה, אני אומר גם לאלה שנמצאים פה באתר, עוד פעם תעברו לאתר מפתח הגאולה שאני משדר משם. גם מכאן, אבל משם זה יהיה לכם יותר נוח. עכשיו תראו. הדברים האלה, מבחינת הרעיון שאנחנו נמצאים בהם, הרעיון, אתה חייב למצוא איזשהו שביל של רעיון, איזה חוט שאתה הולך איתו. אני שומע ושמעתי על כל מיני רבנים וכל מיני אנשים שמציירים לך שלבים בגאולה ושלבים בזה, ואני לא קונה את זה. אנחנו נמצאים בגאולה לפי תורת ישראל כל רגע ורגע. כי אתה מחויב, תקרא ב-13 עיקרים שאתה קורא, אני אצפה לו כל רגע ורגע שיבוא. זאת אומרת, אין לי בזמן של היום שום דבר שהוא בעצם מביא את הגאולה, מה שלא היה קודם. אבל במערכת הזמנים, במערכות התקופה הזאת שאנחנו נמצאים בה, זאת אומרת, הגאולה תבוא קודם כל מתוכנית אלוקית, שאף אחד, כי הוא אומר, הבורא אומר לכל נביאיו, אני לעצמי לא גיליתי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא גילה לעצמו, אז בטח הוא לא גילה לאף אחד מאנשים, מתי תהיה הגאולה. אז כל אחד שבא ואומר לך, על אותה הגאולה שהוא חושב שהיא שלב או דרך, זה רק ממה שנקרא, מסתרי ליבו, מצפונות ליבו, ממשאלות ליבו, אבל ממש ממש לא במציאות, וכדאי שתתעוררו. אנחנו היום נמצאים, לא רק היום, זה כבר שנים רבות, שאנחנו נמצאים במלחמת קיום שאנחנו פשוט לא רואים אותה. המלחמת קיום הזאת מתרחשת כל רגע ורגע, כמובן תגיד הישרדות החיים, או תגיד את כל מה שתגיד, הכל בסדר. אבל מבחינת הרעיון, הרעיון המרכזי, הרי תראו, מכיוון שאף אחד, באמת אף אחד, וזה לא משנה כמה שהוא יהיה רב גדול, או הסימנים של גאולה נמצאים. זה אי אפשר להכחיש, אני בעצמי אומר אותם כל הזמן, ישנם סימנים של גאולה, אבל מלבד הסימן של גאולה, בשביל שנוכל להגיע לגאולה, אתה חייב לייצר במו פיך, במו עצמאותך, או לא עצמאותך, אלא עצמות, עוצמתך יותר נכון, אתה
נכון, מה שהוא כותב. זה הכל מהונדס. עכשיו תראו, הגאולה היא תבוא ככה ברגע. היא תבוא באמת ברגע. היא לא תבוא, הרי ככה אנחנו יודעים, ככה קיבלנו מאבותינו. זה יגיע כמו מוצא מציאה, כמו עקיצת הקרב, ככה זה מדובר. זאת אומרת, וגם ההבטחות שגם הגמרא שעוסקת בקטע של מתי תהיה הגאולה או איך תהיה הגאולה, אומר קודם כל, אל תחשב זמן גאולה, כי אתה נקרא מחשב קיצין, וכל אלה שמחשבי קיצין, אז לכן כדאי להיות שם. עכשיו תראו, אני, כשאנחנו מדברים על מה ש... אני מבין שאת התייחסת ל... על הר ציון. תראו, בהר ציון אנחנו יודעים, קודם כל, גם בתהילים, וגם הבטחה של הבורא, גם בנביאים, בנבואות, שבהר ציון שם תהיה הגאולה. עכשיו, הר ציון זה רק הר אחד. זה לא, זאת אומרת, זה בעצם נקרא הררי ציון, אבל זה נמצא בקבוצת ערים, שהיא נמצאת איפה שאנחנו נמצאים, שם נמצא דוד המלך, ואם אנחנו שלושה אותם אנחנו מבקשים, הראשון זה בורא עולם, בורא עולם, שם זה מפתח שער השמיים, נמצא בדיוק שם איפה שאנחנו הולכים, שתיים, זה נמצא, הדבר השני שאתה מבקש, זה דוד המלך, שם דוד המלך נמצא, ואם הוא שם, כדאי לך להיות שם, כי אותו אתה מבקש. והשלישי זה בית המקדש, זאת אומרת, בסדר העדיפויות זה בורא עולם, ראשון, אותו אנחנו מבקשים, תעלה זעקתם השמיימה. אתם באים להר ציון, יש לכם כוונה, באתם, עזבתם את המשפחה, או, והגעתם מרחוק, מקצות הארץ, זאת אומרת שאתם בתוככם מאמינים שבמקום הזה תבוא הגאולה, אז לשם אתם באים. עכשיו, זה דבר ראשון, זה הר ציון, דבר שני, זאת אומרת, הר ציון מבחינת האלוקות, התפילה לבורא עולם, שמשם היא מתקבלת, כי זה יעקב קובע, כי שם זה שער השמיים. זאת אומרת, אם הר ציון הוא שער השמיים, זאת אומרת, והר ציון זה אומר כל המתחם, זאת אומרת, כל רגע שאתה נמצא שם, ובטח בראש חודש, כי ראש חודש, הגודל והייחודיות שלו, הוא לא רק בצד שזה איזשהו אירוע חגיגי, זה אירוע של לעתיד לבוא באותה גאולה שאותה אנחנו מבקשים, בראש חודש יעלו, אל תשאלו איך, מכל העולם כולו להר ציון. עכשיו אלה שהקדימו, אתם קניתם כרטיסים להיות ביציע, מה שנראה להיות בכניסה. זאת אומרת, מי שבא להר ציון, הוא צריך להבין מה הוא עושה בעצם, ומה הוא עושה לטובת עצמו. את עלית להר ציון, עלית להר ציון, בישלת, כי אם בישלת במו ידיך, זה, אתה יודע, אתם יודעים שיש בגמרא כתוב על רבי אחד, שהיה נותן צדקות. והם היו עושים את הצדקות הכי מעולות שיש, הוא ואשתו. והצדקה שהם היו נותנים, הם היו עושים אותה בסתר שזה הצדקה הכי מעולה. זאת אומרת שמישהו בא, נותן צדקה ונעלם. ואני פשוט מספר רק את זה, איך שזה קרה. ואז הם, יום אחד היה איזה מישהו בעיר, באותה עיירה שהם היו, שהם היו שמים לו שם מעות וגם אוכל. והם היו שמים לו ליד הדלת. עכשיו, הוא היה מאוד סקרן לדעת מי מטפל בו, מי מביא לו את האוכל כל יום או כל יומיים. ויום אחד הוא פשוט ערב להם, פשוט הם היו באים ככה בשקט בלילה, שמים את הדברים, דופקים בדלת ובורחים. ואז יום אחד הוא יוצא אליהם, ואז הם יצחו לברוח והוא רץ אחריהם. מרוב הבעלה שלהם, הם נכנסו למקום שאופים שם לחם או משהו כזה. והם אמרו, וממש נכנסו לתוך התנור. עכשיו, הבעל טיפה נכווה ברגליים, זאת אומרת, היה לו טיפת קביעה ברגליים, ולאישה לא קרה כלום. הלכו שאחר כך ששאלו שאלת רב, או שאלת חכם, או שאלת תנא. אז מה למדנו מזה לפי הגמרא? שהיא, האישה, למה היא לא נכוותה? כי היא עשתה את הצדקה בידיים. היא בשלה. היא הכינה, זאת אומרת שהצדקה של לתת לעני
לאכול שעשית בידיים, ונתת היא יותר גדולה משל הבעל שנתן מעות. אילו הוא היה מבשל יחד איתה, לאותו אני לא היה קורא לו כלום. אבל הוא יצא כדי חובה, למרות שכמובן שתיהם לא קרה להם כלום, בבחינת זה רק טיפה נחווה קלות. אבל רק אנחנו צריכים להבין שהמעלה, שהחשבון של שמיים, הוא נמצא גם בתוך מה שנקרא גם בעצם הכוונה והמעשה. כי תדעו שאנחנו לא כמו היוונים, איך אומרות בילדות לפרעה, שאומר לו, איך לא הרגתם את ה... אני נתתי לכם פקודה להרוג את זה, אולי הנשים העבריות אינן כנשים המצריות. בטרם אנחנו נגיע, הם כבר מחיות. זאת אומרת, אישה של עם ישראל, אישה ישראלית, תדעי לך שיש לך את הכוח הכי גדול שיש בעולם. אין יותר כוח מאשר אישה ישראלית. אין, תדעו. אבל בגלל שהיצר הרע, אותו שטן, אותו נחש, ידע את זה מלכתחילה שדרך האישה שאין קלות דעת, הדעתן קלה. קל לשכנע אותם בשביל טוב ליבן, ואז אין אוכלות אותה. זאת אומרת, פה הפכו את הנשים שהיו צריכות להביא את הגאולה לעם ישראל, כבר לא עכשיו, לפני הרבה שנים, משתמשים בהם בכוח להפוך אותם למשהו אחר שזה לא הם. ואותן נשים צדקניות, אותן נשים שבעצם כל הגאולה תלויה בהם. ולמה היא תלויה בנשים? ופה צריכים להגדיל ראש ולהבין, כי אנחנו עכשיו בדיוק נכנסנו, פרשת שמות, נכנסנו לתוך גלות מצרים. עכשיו, התורה זה לא משהו שהיה פעם. זה לא משהו שלפני אלפי שנים היה כך וכך. אסור לראות את התורה ככזאת. התורה באה ואומרת לך, עכשיו ישבת ביום שבת, קראת פרשת שבוע, קראתם, זאת אומרת, תחפשו איפה זה במציאות שלכם כרגע. כי היופי של התורה, שכתוב, והגית בה יומם ולילה. זאת אומרת, עצם ההגיה, שאתה מתרכז בתורה יומם ולילה, זאת אומרת, וזה בכל מקום, כשאתה אומר שמה ישראל, אז איפה זה שמה ישראל? שמה ישראל, זה לא רק בקריאה שקראת שמה ישראל, זה כתוב בלכתך בדרך, בשחבך ובקומך, על איך שנכנסת, כתבתם על מזות ביתך ובשעריך, זה לא הסיסמה או המילה שמה ישראל, אלא שמה ישראל את כל יעקב, כי הקול שלך הוא הקול שבעצם מחיה עולמות שלמים, ואם אתה תתעסק או תתעסקי בלדבר רכילות, שטויות ודברים של דברי יומה או דברים בעלמה, זאת אומרת, אלו דברים שמונעים את אותה גאולה שאתה כל כך רוצה להיות בה או את רוצה להיות בה, וחייבים להבין שעצם כל העניין של משיח הוא קודם כל בתוך המהות שלו הוא משיח. תלמד לשוחח עם בוריך. זאת אומרת, אומר לך היום הרבי שלנו, אותו רבי גדול ועצום, שזה רבי נחמן מברסלב, שהוא הרבי שלנו, זאת אומרת, מה זה שלנו? שהוא המתאים לתקופה הזאת. הוא בא לכאן במיוחד לתת את המטעמים שלו, ואחד הדברים שהוא אמר לך לעשות, כי הוא מבין את הבעייתיות של הדור הזה, ולכן גם הוא מצליח לסחוף אליו כל כך הרבה אנשים. אז הקטע הזה, כשבאים לתוך אותה, מה שנקרא, אותה מערכת שבה אתה רוצה להכיר את בוריך, אז תעשה איתו, או תעשה איתו היכרות. מה הוא אומר לך, רבי נחמן? תתבודד. הוא אומר לך, אל תתבודד. זאת אומרת, אתה יכול לקחת את זה ליערות, לאגמים, שאתה נמצא לבד בין העצים, זה יופי. אבל להתבודד, אתה או את עכשיו באוטו, אתה בבית, לבד, תדבר איתו. את הלכת להדליק נרות, דברי איתו כדבר איש אל רעהו. זאת אומרת, כמו שאת מדברת עם חברתך, או שאתה מדבר עם חברך. כי פה, בעצם העובדה שאתה פותח שיחה,
ואתה לא רואה את מי שעומד מולך, ואתה לא מרגיש שאתה קצת יו-יו, או קצת משהו לא בסדר איתך, כי אתה כביכול מדבר לעצמך, אז תמצית האמונה, תמצית התמציות נמצאת בזה שקודם כל אתה יכול להיפתח למשהו שאתה רק מאמין בו, בלי שאתה רואה אותו. זאת אומרת, וזה אומר, תשמע, יש לך אמונה, יש לך אמונה. כי אם את עכשיו עמדת ועומד ואתה מדבר, אתה אומר, תשמע, אבא, בוא תציל אותנו, די, כבר נמאס לנו. נמאס לנו כבר מכל מה שאנחנו חווים. תראה את כל מה שקורה כאן, תראה מה שהעולם הזה יוצר, ולמה אנחנו מגדלים ילדים שהולכים לתור, למה אנחנו בעצם צריכים לסבול את הסבל הקשה הזה. אז זאת אומרת, צריכים שתעלה שבעתכם וזעקתכם לבורא עולם. ואז הוא יגיד, כמו שהוא אמר שם, אני לא אמרתי שצריך לפנות, אתם לפעמים עם הערות שלכם. אתה מדבר עם השם, יש לך כמה מידות שאתה מגיע לשם. קודם כל, וזה חבל שפרצת סתם לעצור את מה שאני מדבר. הדברים, אתה מדבר לשם, קודם כל, כי ככה כתוב, כדבר איש אל רעהו. כי אם אתה בשלב הראשון שלך, אם תבוא, הרי זה אבא. תגיד, אתה הולך לאבא שלך, אומר לו, אתה משתחווה לו, נופל על הרצפה ואומר, אבא המלך? לא, אתה אומר לו, אבא, מה שלומך, נכון? ככה תדבר גם לאבא פה, כי פה הוא לא מצפה ממך שעכשיו תבוא, כי אתה עדיין לא נמצא בהיכלות הגבוהים שאתה שם צריך להיות ברמה הזאת. כי הקדוש ברוך הוא מרוב ענוונותו, הוא לא רוצה שתקרא לו מה שאתה כתבת. הוא לא רוצה. הוא רוצה את הנשמה שלך שתדבר איתו כאיש אל רעהו, ואל תסתור אותי יותר כשאני אומר דברים. זה לא מכבד אותך ולא אותי. בקיצור, נכון, לבקש פשוט את מה שאנחנו יודעים שקורה. תתיר את ההיפנוזה. תתיר, תבינו, אתם היום, אתם, אנשים פה לא מכירים מה זה מאופנת. אני מכיר. מאופנת זה מישהו שנראה רגיל, חי רגיל, מדבר רגיל, אוכל רגיל, אבל כשאומרים לו, שהוא שומע את קוד ההיפנות, אומרים לו, עכשיו יורד גשם ועכשיו שיא החום, הבן אדם מוציא מטריות ומרגיש שיורד עליו גשם, זה נקרא מאופנת, וזה בדיוק המצב של עם שלם. איפה מאפנטים אותו? במסכים. אם זה המסך שאתה מחזיק ביד, ואם זה המסכים שנקראים טמבלוויזיה. כל איש או אישה שיושבים כבר עשרות שנים, במיוחד הקהל המבוגר שנדבק לו למוח, כל הקליפות האלה, כל הכניסה לכל תא במוח שלו, זאת אומרת, קשה לו מאוד לצאת מההיפנוזה, וגם יגיד לו לקפוץ מהגג, הוא יקפוץ, כי כמו שהוא הולך לקבל זריקות, אז אותו דבר הוא היום יקבל גם את המלחמה, כמובן מאליו. עכשיו, אז פה חייבים להיות בתדר ובמסר ובהבנה או בהכוונה, שמתוכם כדאי מאוד להבין שכל הסיפור שלנו זה עם אבא שלנו. אין לנו סיפור עם חמאס, אין לנו סיפור עם הביוב, אין לנו סיפור, אלה רק האמצעים, אלה רק השחקנים שנמצאים בתווך. ואם אתה מצליח להבין את זה, ואתה מבין שאתה מחובר אך ורק לבורא עולם. זאת אומרת, מה זה אך ורק לבורא עולם? תגיד לי, מה, המקולת, הסופר לא קיימים, המכונית, הדלק לא קיימים? הם קיימים, אז מה? אבל ברגע שאתה מתייחס אליהם, ואתה תקרא שעות על ביצועים של מכונית, ותקרא שעות על ספורטאים שסירצו אחרי כדור, ואם אתה תדבר שיחות חולין שאין בהם כלום, בזבזת את חייך והתרחקת מרחקי קילומטרים כל יום שאתה מדבר על אי גאולה, התרחקת מכל הסיפור הזה. אני עברתי כבר בזמנו שמרכז ההיפנות, שתדעו, נמצא בדגל של המנידה. המשולשים הכחולים ושני הקווים הכחולים יוצרים את קוד ההיפנוזה. אם אתה עכשיו רואה את כל מה שכתוב ביחד ננצח, את מי תנצח? מי זה ביחד?
למה יש את הדגל, הסמל של השטן בהתגלמותו, שהוא קוד ההיפנוזה? אז קודם כל, איך ניצלים? תעלים את זה מהעיניים שלך ואל תסתכל על זה. כי גם אתה, גם אני, כולנו הופנטנו שנים רבות עם הסמל הזה. והראשון שאתה צריך לעשות זה להתנתק ממנו. עכשיו, מה הם עשו לך פה? הם, תשימו לב, גם שאלה מאוד רצינית. שמחת תורה הייתה בשבת בבוקר. ובשבת בבוקר אנשים רק הקלטו את האלם של מה שקרה שם במהלך הבוקר והיום. ואז פתאום ביום ראשון, זאת אומרת, בערב אחרי שמחת תורה, פתאום כל הארץ, אתה קונה לחם בסופר, פתאום יש עליו ביחד ננצח. זה קוד ההיפנוזה. אתה לא ביחד עם אף אחד. ואתה לא מנצח אף אחד, אתה מפסיד. כשיש לך על עיר מזורגגת אלפי פצועים, בלי ידיים, בלי רגליים, עם חצי ראש, אתה מפסיד. אתה לא מנצח אף אחד. שיש 200 אלף איש מפונים מהבית שלהם לתוך בתי מלון, שתכף יגידו להם שהם פיתחו שם נגיף אכזרי, קורונה חדשה, הרי זאת התוכנית להזריק את עם ישראל. זאת אומרת, אתה לא מנצח אף אחד, אתה רק מונשם מורדם עם חותמת היפנוטית. ולכן צריכים להבין ולקלוט. אתה צריך להבין איפה אתה חי. תחשבו רגע, למחרת, תשאלו איפה שלושה עיתונים מרכזיים פרסמו בתאריך של יום לפני. ישראל היום ידע כבר על המלחמה הזאת לילה 24 שעות קודם. כתוב בתאריך מתי שהוא פרסם. זאת אומרת שהתשקורת הרי ששייכת לאותם אילומינטים. לאותם אלה שמחזיקים את הסופרים ואת כל אלה, כולם ידעו. תגידו, לקחת פרסומאי ולמציא לוגו, יכלו לעשות את זה ביום שבת? שעיריות למחרת יחסו בניינים שלמים עם דגלים. זה לא דגלים, זה קוד ההיפנות. מי שרוצה להבין איך מהפנטים, בשביל להפנט מישהו, אני חייב להראות לו משהו, להכניס לו לתת מודע, ואומר לו, כל רגע שאתה רואה את הדבר הזה, במקרה הזה זה הסמל של השטן, של שישה קווים, שישה משולשים, ואז אתה שם לו מול הפרצוף, ובאותה שנייה נכנס למצב היפנוטי. עכשיו, ועכשיו רוב האנשים נוסעים באוטו, אז עכשיו תקפו אותך מכל מקום. אתה נכנס במעלית שלך, ביחד ננצח. אתה יורד למטה, שמו לך מדבקה על האוטו, ואם לא לך, שמו לאוטו שלידך. ואם אתה יוצא החוצה בכל הכניסות לערים ובכל אורך העיר, אתה רואה ביחד וביחד. תפסיקו כבר, תבינו שעובדים עליכם. ואיך יכול להיות שלמחרת שמחת תורה, כל הארץ התמלאה בדגלים האלה? זאת אומרת שזה מעשה מתוכנן. אז עכשיו, מי שעוד לא הבין שכל המלחמה הזאת תוכננה ורק חסדיו של בורא עולם. היו צריכים למות פה מעל 40 אלף איש, כי זה היה קו המטרה. הקדוש ברוך הוא עצר להם את הכל. הצבא לא נלחם. היום כשהצבא, אתם אומרים, מי שנלחם שם זה אנשים פרטיים, אזרחים, שלכל אחד סיפור גבורה מדהים, וסיפור של רק, אך ורק, של נס מעלך, שככה הם הצילו את המצב. היה צריך להיות הרבה הרבה יותר גרוע. עכשיו, ולא רק זה, מבחינת הרעיון המרכזי שאומר, שאם תכננו את זה לפרטי פרטים, והקדוש ברוך הוא עצר להם את הצרה הזאת, אז זאת אומרת
שעם ישראל ספג, אבל לא מה שבאמת, מה שבאמת קרה. אז קודם כל שנדע כולנו, הקדוש ברוך הוא שמר ושומר על עמו. ושנדע כולנו שמי שמחר אותנו זה לא שמאל או ימין. אל תפרשנו את זה לשמאלנים או ימניים. מי שמחר אותנו זה כל מי שיושב בצבא, בממשל ובאילומינטים. ומי שלא רוצה לעכל את זה כי רמת ההיפנות שלו כל כך גבוהה שהוא לא יכול לעבד בעין את המחשבות ולהוציא תוצאות. אני עומד מול אותיות, מול אנשים. אני עומד מול אנשים, הרי אני לא מדבר רק בשידורים, אנשים שואלים אותי, פונים אליי. וכשאני אומר להם את זה, הם פשוט מאבדים אותי. מאבדים באלף, כי הם לא מוכנים להסכים שהמנידה שלהם מוכרת אותם, מכרה אותם, והולכת להרוג אותם. מתי תשתחררו מזה? כשקוד ההיפנות ייפתח, ותפסיקו לראות מראות של אינדוס תודעה. עכשיו, הדברים האלה, אני לא רואה מה שאתה כותב שאני אומר לאייל ולכל אלה שם, תעברו למפתח הגאולה, אתה שום בפייסבוק, שם אני משדר. פה, אני לא רואה מה שאתם כותבים, אני רואה פה הרבה אייל, אייל, לא יכול לקרוא את מה שאתה כותב שם. בקיצור, אנחנו צריכים להבין איפה אנחנו חיים. אז כדאי מאוד שתעשו מיפוי סביבתי, ותבינו שגם אם אתם רוצים לראות גאולה, אתם בינתיים חווים מוות, והמוות הזה הוא בהסכמה. החיילים האלה, זאת אומרת, אם אתם מבינים קצת בטקטיקות של מלחמה, אסור היה להם ואסור להם להיכנס לשטח כזה שהוא כולו ממולכד, הוא חלק מתוכנית של חיסול הצבא. והחיסול הצבא הוא כחלק מתוכנית אילומינטית, זאת אומרת, הוא חלק מתוכנית של לדלל גם את האוכלוסייה וגם שלא יהיו פה חיילים, תבינו. אם יש כרגע 10,000 חיילים פצועים ועוד 2,000 הרוגים חס וחלילה, וזה בערך נתונים, זאת אומרת שזה 10% מהצבא שלך מושבת. ואם זה ימשיך ככה עוד חודשיים, שלושה, אז אתה תאבד חצי צבא. עכשיו, אם אתה מבין את זה, אתה לא יכול להרשות לעצמך, כי קודם כל זה הבן שלך, זה אח שלך, זה בן דוד שלך, זה אחיין שלך, זה בסוף מגיע לכל בית בישראל. עכשיו, אפקט העצב, החללים והתקסים המטומטמים האלה של אותם אנשים שמתים בחינם, זה רעת הרעות ומחלת כל המחלות. כי החלל שקוראים לאותו חייל, ההבדל בין חייל לחלל, זאת אומרת זה הרי מה זה חלל? זה מקום שכביכול לא מצוי בו כלום. זאת אומרת, אם לא מצוי בו כלום, לא מצוי בו מחשבה. אז למה חייל שלפני רגע היה בשיא עונו וכוחו, הופך לחלל? מה? אני, תשמע, אני לא יודע מי זה השימי הזה, אבל תשמע רגע, אני לא אחזור יותר, אני פשוט יוריד אותך. אני לא תשאיר את השאלות שלך לסוף. זה לא השיעור עכשיו על כישוף באותיות, וזה לא, זה גם לא קשור לשיעור, אז אתה רק מפריע. וכשאני מסביר לך שאני רואה את זה, את כל מה שאתה כותב שם, ואני מתעלם מזה, זאת אומרת, אני לא עכשיו לבוא להסביר לך, נכנסת כאן למשהו פרטי, נכנסת לבן אדם שעושה שיעור מתוך נשמתו בשביל להציל אותך. זה שאתה עכשיו, אם אתה לא בוט, או משהו דומה לזה, או שנכנסת פשוט לזה, אז זאת אומרת, מה שאתה עושה עכשיו, אתה בעצם מפריע לשיעור תורה, או לשיעור בכלל, במקום פרטי, ואתה, למרות שרשמתי אותו שהוא ציבורי, אבל תנהג כבוד בזה שמבקש ממך, תנהג כבוד באלו שמדברים איתך, תנהג כבוד בבורא עולם. היא הסבירה לך, ואני, אתה פשוט חדש פה, אתה לא מבין,
אז אנחנו לא נסביר לך עכשיו, כי זה לא השיעור. תיכנס, יש לי מאות שיעורים אחורה, תיכנס לשיעורי כישוף, תסתכל איפה הכישוף, יסבירו לך איך האותיות הלועזיות של השטן מקשפות אותך. כמו שאתה לא הבנת שהסמל שיש לך על הדגל מאפנט אותך, אז אתה חייב ללמוד את זה, אבל אי אפשר עכשיו לעשות לך שיעור פרטי כאן. זאת אומרת, לאט לאט תלמד, תיכנס לשיעורים. עכשיו תראו, אז עכשיו, הדברים האלה מבחינת הרעיון שאנחנו מחזיקים בו, הוא בעצם שאין כאן קשר לכמות. אין קשר לכמות של עם ישראל. יש קשר לאחדות האמיתית שנמצאת בין כמה אנשים, ואני אומר לכם באופן חד משמעי, אי אפשר במצב של היום, אין בגלל גלי ההיפנוזה, אין בגלל הנדוס התודעה, לאחד פה אנשים. אין ואי אפשר. הדברים האלה הם נועדו להיות מתוך מערכת חשיבה ומתוך מערכת תוצאה של חשיבה. אחד, להבין איפה אתה נמצא. איפה אתה נמצא? הרי אתה כרגע, כולנו כרגע, אומרים לנו שאנחנו במלחמה. בוא רגע נעשה סדר. בא פרשן צבאי, כמובן שהוא חלק משלהם, ואומר לכם, תראו, עוד רגע, הוא משדר לתת מודע, עוד רגע לא יישארו פה בצפון לא בסיסים צבאיים, לא מקורות מזון, לא מחסנים. זאת אומרת, כל מה שהוא כותב לך ומשדר לך ומעלים אותו בכל הערוצים. זאת אומרת, רק שתדעו חוק. מי שהתקשורת מעלה אותו בכל מקום, הוא שייך לאילומינטים. אין ימין ואין שמאל. זה הכל משחק. אז אותו אלוף שמעלים ואומר לכם שהצפון, זאת אומרת, שלחו אותו להפחיד, להרעיד, לטלטל, להחריד, שכולכם תהיו, ומצפון תיפתח הרעה, וכל הדברים האלה שבעצם לא נותנים לאנשים לישון. תדעו רק דבר אחד, שאותה מלחמה תודעתית גורמת וגורמת לנזק תודעתי שלא היה כמוהו. אנשים וילדים ונערים ונערות, אם הם הולכים לישון, אז הם לוקחים תרופות, הרגעה. אם הם שומעים עכשיו צפירה, כל המערכת הפנימית שלהם משתבשת. אם עכשיו הם נמצאים רק במחשבות בגלל התמונות שהלעיטו אותם, של תינוקות שרופים, של נשים בהיריון ללא ראש, חיילים ללא ראש. זאת אומרת, זה הזוועות האלה קורים פה כשהשלטון ממשיך לשבת ולנהל מלחמה שהורגת כל דקה עוד אלפי חיילים. איפה זה נשמע? אומרים לך, תעצרו את המלחמה הארורה הזאת. הרי בעזה היה כבר קודם כל אחר הזה, אז מה עכשיו נזכרתם להילחם בהם שאתה כל יום מתים לך אנשים? מה פתאום? לא כואב לך על כל אחד שמת? אז אתה לא ראש, עכשיו זה אותו ראש צבא, אותו ראש מוסד, אותו ראש שבק, אותם אנשים, חולצות חלט, חולצות זה, הובילו אותנו בגלל ההיפנות, בגלל התמתמת, בגלל החוסר יכולת לחשוב ולהבין שאנחנו נתונים בידי השלטון הזה, שהוא נגדנו, ואתה חייב להבין, הוא נגדך. אני את שלי אמרתי, יש אנשים פה שישמעו, זה יעבור להם ליד האוזן, או בצד האוזן, ולא יעשו עם זה כלום. יש, כי איך אני יודע שלא יעשו עם זה כלום? אומרים לכם, תראו, הפתרון שלך זה לבוא לדבר עם בורא עולם. איך אתה מדבר? אתה היום כבר לא במצב של דיבור, מצב של זעקה, של צעקה, של צרכה. אבא, קום, תעזור לנו, אנחנו לא יכולים יותר. ואנחנו באמת לא יכולים יותר. אתה רואה את המוות, את הצרות מכל פינה.
עכשיו, זה לא כל פינה שאתם חושבים שהחמאס, החמאס, הצרות מכל פינה, זה העבדות שלנו במצרים של היום. כתוב בנוח, שאומר, בא הקדוש ברוך הוא לנוח ואומר לו, מלאה כל הארץ חמאס. אז אני אגיד לכם מה הכוונה שכל הארץ חמאס. החמאס, אלה שבעזה, או אלה שבחוטים, או אלה שבטוטים, הם לא החמאס האמיתי, הם כולה רק השוט. כי מלאה הארץ חמאס, היא כבר 75 שנה מלאה בחמאס. רק שבשנים האחרונות החמאס התעצם, והחמאס נקרא היום משכנתה, ריבית בבנקים, הוצאה לפועל, משפטים של גירושים, משפטים של בתי דין רבניים, משפטים של בתי משפח. אלה החמאס. כתוב באבות, במסכת, איפה שהרבנים מלמדים תורה אחרת, איפה ששם אין, אומרים לילדים ללכת להזריק, אלו כולם הערב רב שבתוכנו, אלה הפגיעה העצומה שלך באמונה עיוורת, בקיפות, בזקנים, בכל מיני יצורים, עם מה שנקרא עילה של רבנים. ואם אתם לא הבנתם שהמלכודת הגדולה הזאת, של אותה מלאה הארץ חמאס, קיימת בכל מקום, למה שדירה תעלה יותר מ-300,000 שקל? למה היא צריכה לעלות 4 או 5 מיליון שקל שאף אחד לא יכול להשיג, ואתה צריך להשתעבד ולמכור את עצמך, וגם זה לא יספיק לך? כשכתוב בפרשה הזאת, משועבדים בחומר ולבנים, אנחנו היום משועבדים לחומר ולבנים. כי האדמה היא חינם. מי שמחזיק אותה זה רוטש ילדים ומצמצם אותך שתבנה לגובה ולבדואים ולרשות הפלסטינית, שאין כזה דבר, מיליונים של דונמים. לסינים נתנו מיליון דונם. את המשאבים שיכולים עכשיו, רק המשאבים של גז, של מלח, של יש בארץ, של פוספטים, רק מים המלח, מה פתאום שזה יהיה בשליטה של בן אדם אחד? הרי זה שלי ושלך ושל כולנו. מה הבעיה שלך להעיף אותו? יש לך בעיה נפשית, כי יש לו שלטון, אבל כמה זה השלטון? הרי הוא משתמש באחים שלך שהם יהיו השלטון. מי זה השוטרים? לא אחיך? החיילים לא אחים שלך? רק הם בחרו להכניס אותם לבני ברק, שחס וחלילה לא יעבירו מחלות לפני שנתיים וחצי. מי ששכח, הוא לא רק מאופנת, הוא איש טיפש. מי מכניס צבא לבני ברק? מה הם עושים? לומדים תורה? זה מלחמה בבורא עולם. עכשיו תבינו, אני אומר לאלה שצופים באתר הרגיל, גם לשרונה וגם לאלי, לאייל, תעברו לאתר מפתח הגאולה, גם לרן אילאי. כי פה פשוט אני לא רואה את מה שאתם כותבים. אז אתם לא הבנתם רגע איפה אתם חיים, אתם או שרוצים עוד איזה הסבר? עכשיו, כשאתה אומר את הדברים האלה, אתה בא, זועק מדם הלב, נכון? אתה בא ואומר, אתה רואה, הם לא רואים. ואתה מת, אתה רוצה מאוד שהם יראו, הם לא רוצים לראות. למה? אתה אומר להם, בואו תתאחדו. אתה אומר להם, בואו תעלו להר ציון, להציל את נפשותיכם. את נפשותיכם, את אחיכם, את עצמכם, את הילדים שלכם. בואו נראה, יום רביעי, בערב, בואו נראה כמה אתם, תמיד ימצאו לכם יצר הרע, יש לנו טיפול במרכז, ויש לנו שיעור באור, ויש לנו כאן. בקיצור, מרססים בכל מקום, הם לא ישאירו מקום לא מרוסס. אבל זה שאתה מסכים, תקשיבו רגע, אדם יעלה לשמיים מחר, יבוא ויגיד, עשו לי, גנבו לי, רצחו לי, ריססו אותי, הרעילו לי את המים, מכרו אותי, שברו אותי, ירו עליי.
ישאלו אותך שאלה אחת, כל הרבנים, הדיינים שבשמיים. תגיד, כשעשו לך וריססו אותך, והרעילו לך את המים ומחו לך מים מלאים קלורידים ופלורידים, שזה רעל, וכש... הורידו את המצלמות במירון וכאן בעזה ומכרו אותנו, ובעצם מה עשית עם זה, עם כל המידע הזה? הרי חיים ישב וצעק, שמעת, היית פה, נדבר רק לאלה שפה, צעקתי כבר 5 שנים, 6 שנים, 7 שנים, זועק, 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 אומר לאנשים תתעוררו, תתעוררו. ומה קורה? מי באמת התעורר? הרי כל מה שאנשים עושים, במצב ההיפנוטי גם של אלה שגרים רעים, כל היום נלחמים במקלדת. טק, טק, דור האגודל, לא יודע לדבר, לא יודע לחשוב, לא יכול לבוא להר ציון. למה איילת לא מגיע להר ציון? שאלה. למה אילנה לא מגיע להר ציון? לא ראיתי אתכם שם. עכשיו, זאת אומרת, הרי אני ביקשתי מכם לבוא, אולי שם יפסר ממכם ההיפנות, אולי שם תקבלו חיים, אולי שם תנצלו. למה אתם לא עולים? זה לטובתכם. מה אמרו לך? לבשל, להביא כמה עוגות ולחמים, להוציא 100 שקל, זה מה שאמרו לך. שזה נבהלת, לא באת להר ציון, המקום שיכול לשמח אותך כל ימי חייך. תציל אותך. אתם לא באים. עכשיו, אז אלה שלא באים, אז מה הם עושים בשיעור בכלל? פר, אני שואל שאלה מהותית. מה באת להקליד? באת לתת לי חיזוקים? סבבה שאתה רוצה לתת חיזוקים, אבל איפה המעשה? כתוב, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו. אתה רוצה להילחם בעשיו, אתה חייב להילחם איתו בעשייה. גם דוד המלך, שהוא כתב את כל התהילים, בשביל לפגוע בגוליית, הוא היה חייב לקחת אבנים ולראות בו. אז אומרת, זה לא, בסדר, זה סנגוריה יפה, אבל תדעו לך שאדם עולה לשמיים ושואלים אותו, מה עשית עם כל מה שעשו לך? שאלות, האם מחית? ואם מחית, איך מחית? 2, האם התארגנת? האם חיפשת מנהיג? האם תרמת? האם באת? האם אמרת, תשמע, אני הולך עיוור, רוצה לנצח על באמת. למה לא באת? למה לא באת להר ציון? אמרת, הנה כאן דוד המלך, אני חותך כאן את האור שלי, הנה את הדם שלי, אני נותן לאנשים שהולכים להציל אותנו. בוא נהיה אחד. למה אתם לא עשיתם את זה? זאת אומרת, למה אתם גם לא עושים את זה בהווה? זאת אומרת שאין לך אפילו הצדקה בדין. זאת אומרת, אתה תעלה לשמיים, כחלל, כחייל של מת, או כאלה. תבינו, זה לא כמו שאתם חושבים. כשאדם עולה לשמיים, שואלים אותו שם הדיינים, זה אנשים שחיו פה בתקופה הזאת, שמכירים את הסלנג, מכירים את הכל, יודעים לדבר איתך ישר והפוך. אומר לך, תגיד, היית פה בשידורים שנים, פעם אחת באת להר ציון? הרי שלחתי לך שליח. איך שולחים את השליחים היום? שולחים לך את זה, כשאתה הרי לא סתם נמצא פה אחרי חצות לילה, ואתה שומע פה בן אדם שמדבר איתך. אני שליח של בורא עולם, אתם לא הבנתם את זה? ואני אומר את זה בשיא הצניעות, אני פשוט, החלבן היקר הזה, הבן אדם שהוא מלאך, שעולה ויורד משמיים לארץ, אני שליח שלו. תעשו עם זה מה שאתם רוצים, אם אתם חושבים שמי שמדבר איתכם לא שייך, הוא נמצא בעזיה, כפתור קטן בשלט ותתעופף לאן שתתעופף או תתעופפי. כי לא באת פה לקבל איזשהו מרכז מידע, אלא באת פה כי קיבלתי שליחות להציל אותך ובאמצעותך או באמצעותך להציל עוד אנשים. ואפילו אם זה רק אחד. אתה לוקח טיסה מאילת, יורד בלוד, מלוד לוקח מונית לירושלים או זה, אתה קנית עולם הבא. לא שווה לך? אומר לאילת, לא שווה לך?
אני חושב שכן, אבל זה כבר שיקול שלך. כי אתה לא בא לחיים, אתה בא להר ציון, אתה בא למלך מלכי המלכים, אתה אומר לו, תשמע אבא, אני איתך, ראש חודש קבעת שבגאולה, אני מקדים את הזמן, בגאולה כולם יעלו בראש חודש, אני רוצה להראות לך שאני חלק מאלה שבאים. כמה עולה טיסה? תישן פה אצל קרוב או משהו, לא משנה מה. תכין את עצמך, יש לך זמן. תירוצים יש מפה לאפריקה, כי אם הייתי אומר לך עכשיו, אלעד, ביום רביעי בערב, בוא תקבל צ'ק 7 מיליון שקל של אריאלה. אני מבטיח לך שהיית מגיע שבוע קודם יושן שם. זאת אומרת, זה מה שישאלו אותך בשמיים. בדיוק מה שיענו לך בשמיים. יכול לבוא לך בחלום הלילה, אגיד לך, תשמע, אני, בורא עולם, שלחתי איתך עם עיקר, עשיתי, שאתה תיכנס לשיעור, אמר לך, תעלה בראש חודש להר ציון, לא עלית, זאת אומרת, מה שנקרא, שפכת את הכוס על מי שהגיש לך. זה אין תירוצים בדברים האלה. אין תירוצים. תחשוב תמיד, כמה יכולת לעשות עכשיו אם אתה בא מאילת, אתה מתאמץ, ואתה קשה לך, אתה מבין שעל כל הקושי הזה אתה מקבל שכר? אני מתחייב לך. לך עם בורא עולם באמונה, תגיד לו, עלה לי הטיסה, עלה לי הכל 500 שקל, אתה תראה שהקדוש ברוך אני מתחייב לך פה בשיעור, יש פה עדים, שאתה מקבל את ה-500 שקל האלה בחזרה ממקום שלא חלמת. טוב, מי שבאמת רוצה ולא יכול, מכל מיני סיבות, באמת רוצה, באמת, בוכה על זה אפילו, הולך בערב, בוכה שאני לא זכיתי לעלות להר ציון. זאת אומרת, אז אתה כן עלית להר ציון, אם המצב שלך כל כך קשה. תבוא עם כל הילדים, מה הבעיה? עולים על אוטובוס, עושים בבוקר, כמה שבן, עושים ערב לפני, תשען יום לפני, מה הבעיה? יש בהר ציון גם מלונית כזאת, אתה יכול לקחת זה, כל הילדים יעלה לך. שווה לך את החוויה. אתה לא בא ששום דבר אחר, אתה בא לגלות מקום שבו האור של הגאולה או האור השמימי נמצא שם. לא רואים את זה בעיניים. מרגישים את זה טיפה בחוש למי שיש חוש. וכמה שאתה יותר נמצא שם, אתה מרגיש את זה הרבה יותר חזק. בקיצור, העניין הוא ש... העניין הוא ששמה, אז אמרתי קודם, שאדם עולה למשפט, אומרים לו, מה עשית? מחית? ואם מחית, איך מחית? מה עשית עם כל המידע הזה? מה עשית בשביל להתאחד? מה עשית? מה עשית בכלל בשביל כל ההיחלצות הזאת מהמצב בו אתה נתון? או מה עשית? עכשיו תראו, הם מדברים פה על הר ציון. אני רוצה שתבינו, תפתח את ברכת המזון, גם הקצרה. כל יום אנשים מברכים, אוכלים 3 פעמים ביום, 4 פעמים ביום, 2 פעמים ביום. הוא 4 פעמים ביום מזכיר את הר ציון. למה אתה רק מזכיר אותו בפה, כשהר ציון הוא שעה מהמרכז, ולמה אתה רק מדבר שיש הר ציון ובחיים לא עלית אליו? תבוא, נתנו לך הזדמנות. אני לא מקבל אחוזים, אני גם לא באתי לשכנע אותך. אני רק באתי להיות שליח, להציל עוד נשמה בישראל. כי מי שעולה להר ציון, תדעו לכם, זה לא רק זכות גדולה, במיוחד בתקופה הזאת, במיוחד בראש חודש, במיוחד, במיוחד שעכשיו אנחנו זקוקים לכמה שיותר קדושה במקום הזה. וכשאתם עולות ועולים ועושים שם סעודת ראש חודש, ונשים עופות, חלות, ומבשלות, וקונים, ומביאים, והשולחנות מלאים, ויש... זה אתה כמו שאת עכשיו באה, כמו שהבטריה שיש לכם בטלפון, נהיה ככה ירוק, נכון? עולה לאט לאט נהיה ירוק, שם אתה מקבל ירוק לכל החודש. אתה מקבל עוצמות שאתה לא מבין אותן.
נכון? שמתאימים אותך לפעמים בבת אחת, אז למחרת או בערב אתה מרגיש טיפה חלש. ויש כאלה שלוקחים את זה אפילו לאיזשהו סוג של נפילה, שפתאום לא מרגישים טוב, לא להתבלבל. זה מרוב העוצמות והכוח, הגוף לא יכול להכיל את היניקה הזאת של העוצמות קדושה שהוא מקבל בבת אחת, כי הוא בא לדוד המלך, כי הוא בא לבורא עולם, כי הוא בא כי הוא רוצה להיגאל. השם ישמור אותך שתגיע, מאסטר, תגיעו, זה לא, זה בשבילכם, זה שומר מכל המחלות, מכל, אל תפחד, אומרים, מי שבא למצווה, שליחי מצווה אינם ניזוקים. ויש לך, אתה יכול לעלות עם הרכב, עד למעלה יורידו אותך, ולא בעיה, הכל, הכל בסדר, הכל טוב. צריכים לקחת את זה בחשיבה שאנחנו עולים להר ציון, אז אנחנו מיוחד בתקופה הזאת, במיוחד, כי אתה מציל, אתה לא מבין מה אתה עושה כשאתה עולה, אם היית מבין את זה, אני לא יכול להסביר לכם, אבל זה ככה, לא צריך הסבר, תקשיבו למי שאומר לכם ותעשו את מה שהוא אומר לכם, זה הכל, זה שליחות, אני רק נדעתי לך את המעטפה, עכשיו אתה, לך תעלה. בקיצור, אז אני רק רוצה רגע שככה לעשות איזשהו סיכום מסוים על כל מה שדיברנו, ושאני אהיה קצת יותר מפוקסים בתוך העניין הזה. אז קודם כל תדעו, עם ישראל נמצא עכשיו במצב שהתוכניות של אלו שכבר הזריקו לנו באלה שנקראים ממשל, ומי ששולט בהם, החליט לבצע שלב, לא יודע איזה מספר בתוכניות שלו, ולצערי הוא מבצע את זה בהצלחה. זאת אומרת, אין לו התנגדות, אנשים לא מתנגדים, אנשים מקבלים עליהם את כל הגזרות, אפילו שמתים להם חיילים, אפילו שמתים להם בני משפחה ונפצעים להם, הם ממשיכים לחיות בשגרה, בנוח. אנשים שלא מבינים את גודל הצרה ולא זועקים זעקה קשה גדולה שבעצם יכולה לחלץ עם שלם מהצרה הזאת שכולנו נמצאים בה. ויש אפשרות להיחלץ, כי גם אם החרב מונחת על הצבא, וגם אם כביכול קלו כל הקיצים, וגם אם כביכול החושך גדול, הכל כביכול. הניסיון האמיתי של כולנו לצאת מתוך החושך הגדול הזה, הוא בעצם להתחבר במה שנקרא בכל הנשמה, בכל הגוף, להתחבר לבורא עולם. וכדאי מאוד שתדעו שנקודת החיבור היא לא מסובכת בכלל, בסך הכל בפיך או בליבך לעשותם, כי זה לא נמצא מעבר לים, זה לא נמצא מאחורי הערים הגבוהים, זה לא מתחת האדמה, לא באנטרקטיקה, זה פה, בין הפה ללב. אם אתה, הלב שלך קמה לראות ולזכות לגאולה, והפה שלך, שפתי תפתח ופי יגידי לתך, כמו שדוד המלך, הרי על מה באה המלכות? תבין, הבורא, הוא מסתתר פה, אבל הוא הכל, הוא זה שהביא לך עכשיו את הלחם, זה שלא כואב לך כלום, וזה שאתה עכשיו נינוח, יושב בחימום, מתחת הפוך, אתה ניזון כל רגע ורגע מבורא עולם, ואתה חייב להוקיר לו תודה. כי המהות שלנו כעם ישראל שנקראים שבט יהודה, שהשם יהודי, הוא שם הוויה, אתה חייב, אנחנו חייבים להכיר ולהוקיר לו תודה. אין לך לאן ללכת, תבין, אין לך. מה אתה רוצה? להחליף את האוטו לעוד שנה? להוסיף עוד חדר? הרי אתה הולך בסופו של דבר למטר על מטר. כל היום אנשים עוסקים, רואים כתוב שאנשים אוספים, הם כולם אספנים.
אתה אוסף עוד רכוש ועוד רכוש וקונה עוד. הכל דברים בטלים. למה הכל מתבטל? לאן תיקח את זה? אבל אתה לקחת תורה, דיברת עם בורא עולם פעמיים, שלוש, עשר, עשרים ביום, את זה אתה לוקח, את זה את לוקחת איתך. אל תתייאשו מן הפורענות. אתם תראו שיש לכם צרות עם האישה ועם הבעל ועם הילדים ועם השכנים ועם ההוצאה לפועל ועם כל אלה טרדות והטרדות לנסותך ולנסותנו. הניסיון זה הנס ביוון. יוון זה נקודה קטנה שמתרחבת לקו אמצעי ולקו רחב. יוון. אבל הנס, תחבר את הנס, שאתה שרדת את יוון הזה, עמדת בניסיון. והקדוש ברוך הוא בא אך ורק לנסותך, כי הוא רוצה לגאול אותך ואותך. ואם אנחנו מבינים שהגאולה היא בתוכנו, היא לא שם, היא לא מעבר להרים, ולא מעבר לחושך, ולא מעבר, היא פה, בתוכך ממש. ורק אם את או אתה מצליחים לקרב בעצמכם, הרי מה, כשבא הכהן הגדול, מה, או בספר ויקרא, אומר לו, תשמע, אומרים לו, תראה, בוא תלמד, מה עושים בבית המקדש? מקריבים קורבנות. אז את עובדה שאתה נקרא מקריב, זה משום לקרב. והקורבנות שנתת עד היום, או הדברים שאתה באו, גם נקרא מקרבך, זאת אומרת שנתת אותם מתוך הנשמה שלך, מקרבך. אם נתת אותם בשמחה או בטוב לבב, וידעת למי אתה נותן את ההקרבה הזאת, אז זאת אומרת, עלתה מנחתך השמיימה ונשמע קולך. אז תבינו, שהעניין הוא, מבחינת הרעיון, הוא להתקרב. לקרב ולהתקרב. עכשיו, וזה לא באנו פה לשכנע מישהו שיעשה משהו שהוא מעל הטבע. הוא הלך תעשה דברים רגילים. והדברים הרגילים, זה פשוט אתה לא מורגל בהם, אז הם כבר לא, הם רחוקים ממך. כי מה אתה צריך לעשות? מה את צריכה לעשות? אתה קודם כל עושה תמונה מרחבית. מה קורה סביבי? מה קורה פה במנידה הזו? מה קורה בארץ ישראל? גם אם את חי עכשיו בארצות הברית, אתה חי בצרפת. הנשמה שלך היא חושבת על כאן כי אתה מחובר לארץ הזאת. לא יעזור כלום. הדבר שמקרב אותנו זה השפה העברית. השפה העברית היא בעצם שפת הקודש. שאנחנו מבינים שכולנו הוא, מה אנחנו נקראים עבריים, אבל איך אנחנו יודעים שהצד השני הוא כמוני? זה שאני מדבר והוא עונה לי באותם אותיות. וכשהוא עונה לך באנגלזית או צרפתית, אז הוא לא חלק ממך. הוא לא החלק. כי הדברים האלה הם מה שמקרבים, מחברים בינינו. העברית ואותה שפה היא זאת שתחזיק גם את אותה גאולה. ותדעו לכם, כתוב בפירוש, הסתכלו בכל חז"ל, בכל המקומות שיש בהם תורה. למה יצאו ממצרים? למה? לא היה מגיע להם. כי ירדו כבר ל-50 שערים שכמעט אי אפשר לעלות מהם. חס וחליל. כי הם לא שינו את שפתם. אם אתה לא משנה את השפה וממשיך לדבר בה, אז אתה עברי. זאת אומרת, אתה כאן וכל העולם מעבר. גם הצרפתים וגם האנגלים וגם צ'כוסלובקים והאוקראינים והביובים למיניהם. רק השפה העברית היא השפה שמחברת.
כשפת קודש. עכשיו, תדעו שבתוך מה שאנחנו חווים בתקופה הזאת, בכוח הפה, בכוח השפה העברית, אנחנו יכולים לבטל את כל הגזרות, וגם כמובן באחדות. אבל לא באחדות שננצח, שזה נונו. הם לא מתכוונים שאתה תנצח מישהו, כי הם הורגים אותך. הממשל הורג אותך. שר הביטחון הורג אותך. ראש השב"כ הורג אותך. ראש המוסד הורג אותך. הוא לא רוצה בחייך. עכשיו, אם אתה עדיין סומך עליהם, הקדוש ברוך הוא אומר לך, אל תפנה אליי, תיגש אליהם, תיגש לרופאים, למזריקים, לרופאים הערביים, תיגש לשם. אתה לא רוצה לראות. המראות שאתה רואה הם לא הגיוניים. איך יכול להיות, ואני שואל אתכם שאלת דעת, ואם אתם תענו לי עליה, אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. הראשונה, מחבל כרגע ירה בחייל, באישה בהיריון, הוריד לחייל את הראש, לאישה בהיריון הוריד בסכין את העובר, ועוד ירה בשלושה ילדים, ועוד. מגיע איזה בחור, שהשם שלח, ואמר לו די להרג, דופק בו שני כדורים, והשלישי כבר נגמר לו, כי אז באים וקופצים על החייל שיורה על המחבל, ואומרים לו די די די, לא צריך להרוג אותו. למה? ככה. מזמינים את החובש הפלוגתי. רוץ תטפל במחבל שהרגע ערף ראש לתינוק. זה קרה וקורה כרגע. אם אתה לא רוצה לשמוע, לך תבדוק אם זה נכון או לא. אז החייל מטפל במחבל שהרג יהודי. זה אחד. שתיים, הוא מזמין מסוק. המסוק לוקח עם עוד ארבעה אנשים מעל 100,000 שקל לשעת טיסה, ולוקח את המחבל ושם אותו בבית חולים במחלקה מיוחדת עם ארבעה שומרים שישמרו מסביב, ועוד ארבעה רופאים ואחים, אחים שלו. הרופא ערבי, הרופא גם יהודי, הוא לא יהודי, אבל הוא מדבר עברית. ואחר כך משקמים אותו, הוא הולך למחלקת השיקום. ואחרי מחלקת השיקום, הוא מגיע לאילטון שלהם, או למקום שבו שמים את המחבלים. ושם הוא יכול לפרוט מתוך תפריטים, עשרות סוגים של אוכל של בית מלון בדרגה של 7 כוכבים. אוכל סטרילי, הוא אוכל, מקבל סיגריות, מקבל שוקולדים וקנטינה, וכל יום מכניסים לו סוערת יהודייה שתשמש את צרכיו המיניים. זה קורה כאן ועכשיו, וזה מפורסם. יש לנו מלא תמונות, מלא סרטים, מלא תיעודים. ואם חס וחלילה הסוער יכה איזשהו מחבל, כל עשרות שופטי הבגץ כולם מגיעים לבדוק בבתי הסוהר האלה, איזה בתי סוהר בפנימיות מלון האלה, למה הם מוחזקים בתנאים לא כל כך מתאימים. עכשיו, אלו דברים שקורים כאן. אם אתה לא מבין שאתה חי בתעתוע, או שאתה חי בטרפת,
אז אין לך מה לחפש בעולם הזה, כי הקדוש ברוך הוא אומר, לא הבאתי לכאן בית משוגעים, הבאתי לפה עם נבחר, שצריך למלות את כל מצוות התורה, והראשון בהם שמי שמנסה לגוע בך או בבנך או באחיך, אתה משקים, זאת אומרת שלושה ימים לפני אתה הולך להרוג אותו, ולא מנותן לו את כל מה שאמרתי לך עכשיו. אם אתה והביוב שלך והליכוד שלך והעוצמה היהודית שלך וכל החרטות האלה מממנים את זה ונותנים לזה לקרות, יחד עם השס והמס והגודה והגימל והרבנים והדיינים והחרטנים, תדעו לכם, כל אלו ואתה בתוכם, שאתה שותק, אוכרי ישראל ממש, אין לכם עולם הבא, אין להם עולם הבא, אלו זרע עמלק. תדעו, אם אתם לא קמים ומוחים בכל דרך שאתם יכולים, אז אתה לא יכול למחות, תן לחיים כסף שימחה כמו שהוא מוחה ומסכן את חייו, ויוציא מכתבים, ויוציא ויעשה פרסום, ויקים אתרים, וילחם בהם. אתה לא מוחה, אתה לא משתתף, אתה לא עושה כלום. או שכמו שהוא אומר, יש כוחותינו שאורגים את כוחותינו, הם שמו להם מטרה, לחסל את הצבא הסדיר במלחמת התשה מבוימת. תתעוררו. מי שנותן, ויגידו לך, לא מחליפים ממשלה? למה? מי אמר שאני צריך לבחור בין לפיד לבין ביוב? למה לא יבחרו בדני, באלעד, בחיים? בוא נשנה את שיטת החרטות בחירות. דמוקרטיה זה נגד היהדות. ביהדות יש מלכות, למלך יש סמכות על, יכול להוציא להורג את מי שהוא רוצה. כמובן שהוא מלך, שהוא צריך להיות מלך יהודה, לזהות שהוא מלך. אתה צריך את המשיח, בקיצור. אבל אתה צריך לנהוג, סנהדרין, לא רבנים של כסף שמקבלים שוחד. המדינה הזאת מלאה הארץ חמאס. חמאס, אמרתי, ריביות, גנבות, עיוות הדין. מה שאתם רוצים נעשה פה, מה שאתם רוצים. אני עד ממקור ראשון. איך ראש עיר, איך שופטים, גונבים לך את הילדים, את החיים, לא רק לחיים, לאלפים. אתה יכול לראות כל שנה מתאבדים מאות גברים. הנשמות שלהם צורחות בשמיים. בשביל עינוי ועיוות הדין, כתוב במשנה באבות, מגיעים כל החורבנות שיש. וכאן, בגלל שמלאה הארץ חמאס, הדין פה הוא קשה מאוד. ואל תחשבו שאתם הולכים פה לעבור חוויות מתקנות וחוזרים לשגרה. שכחו מהשגרה. אתם חושבים על הצפון? אני, יש לי חדשות בשבילכם. גם תל אביב לא תישאר פה. והיא הראשונה להימחק. תתעוררו כבר מהשטויות. תתעוררו. אני שוב, אני אומר עוד פעם, הדברים קשים, אולי קשים גם לעיכול. אלו הדברים שאנחנו חייבים, חייבים, באמת חייבים להפנים ולהבין ולבצע. אנחנו חייבים למחות, למחות את המלאק על כל גווניו, סוגיו בענייניו. אין לו שום אחיזה, לא לו ולא לערב רב. והזעקה שלך לבורא עולם, שייתן לך את הכוחות, ייתן לנו את הכוחות לעשות שינוי. וכשאני אומר לכם, תעלו להר ציון, ואנחנו גם קרובים כבר לימים של הפטירה של הבבא סאלי, שתדעו שבימים האלו, בזמן הזה, גם אם אנחנו מעטים, ומעטים מאוד, מול רבים מאוד, אנחנו מנצחים אותם. וזה חייב להבין. כי אתה בא מהצד של בורא עולם. כשאבא שלך בורא עולם, והוא עוטף אותך, בגלל, לא רק שהוא מרחם עליך. כתוב
אומר לו, יצחק מברך את יעקב, ברכות שדיים ורחם. אתם יודעים שברכות שדיים, שדיים זה משהו להעניק ולתת. והרחם, מה, למה הרחם של האישה נקרא רחם? זה הרחמים שמשם נולדנו. הקדוש ברוך הוא חייב לעבור לכיסא רחמים. הוא יושב בכיסא דין. אתה צריך להעביר אותו לכיסא רחמים. מתי אתה יכול לעשות את זה? בראש חודש, בהר ציון, אצלו בבית, בדלת. אם אתם מגיעים ובאים עם הנשמה היתרה שבכם, כי בראש חודש המעלה שלו יותר גדולה משבת, יותר גדולה מכל החגים. אנשים לא יודעים, הסתירו לכם את זה, אבל הנה חיים מגלה לכם, שבראש חודש זה שיא השיאים של הכוחות, גם שלך וגם שלך בעצמך. ולכן שאתה עולה לשער השמיים, ועולה, ומגיעים, ומבשלים, ומביאים, וקונים, ונותנים, ושמחים, אפילו תהיו שם 10 דקות, שעה, שעתיים, תשאירו, תדברו, תיסעו תפילה, תיכנסו, תקראו בתהילים. אתם מעבירים את הדיין הגדול מכולם, מדין לרחמים. מדין לרחמים. ואתה צריך לבקש, אבא, שב, תרחם עלינו. אנחנו רק יכולים לזעוק ולבכות ולהוריד דמעות. כי כתוב שדאין שער שעומד מול הדמעות, שום שער לא יעמוד נגדו. וזה לא משנה שתהיה גבר בגברים ואישה שבנשים. יותר מהשבת, אמרתי את זה לא פעם אחת. ולכן צריכים להבין, אלו הזמנים, אלו הימים, אנחנו נמצאים בתקופה שלא תחזור. שכל יום ויום מתווסף פה יותר ניסיון, יותר כוחות. ואתם צריכים להיות חלק מהדבר הזה. לפחות אלה שמקשיבים, לפחות אלה שיקשיבו מחר או מחרתיים. ויש פה כמה אנשים שמקשיבים. מי שנבצר ממנו לעלות, ורצה לעלות, אבל נבצר ממנו באמת, זאת אומרת שהוא, או שהוא חלילה נכה, או שיש לו איזו סיבה רצינית. כל אלה שסתם, היה לי קר, היה לי חם, לא היה לי תחבורה, זה לא נחשב. תעלו בהר ציון, יום רביעי, שעה 4, להגיע. ברור, חייבים את הרחמים. אנחנו חייבים את הרחמים של הבורא. והרחמים שלו, אתה אומר אל מלא רחמים. אל תקרא אל מלא רחמים כמו שהרגילו אותך הרבנות הצבאית על כל חייל שהולך מאיתנו, שהופך לחלל. תבקש עכשיו אל מלא רחמים, בוא תגאל אותנו, בוא תוציא אותנו כבר מהביצה הנוראה הזאת, בוא כבר תקום ותקים אותנו, כי אנחנו בניך, אין לך בנים אחרים. אל תהיו עבד, בנים, תהיו בנים אתם להשם אלוקיכם, תהיו בניו, תבינו מאיפה הגעתם, מה התפקיד שלכם בחיים. אתם לא צריכים לשבת בבתי קפה ולא בבתי מחלות ולא בכל מיני שווקים ובקן יוון. אתה צריך לשבת בין חכמים, אתה צריך לשבת ולעשות כרצונו של בורך. אמר חגית ביומם ולילה, גם את, תתחילו לפתוח את התהילים, תתחילו לפתוח את הספרים. כל מילה שאת קוראת, כל משפט והעברה שאתם מוציאים מהפה, שהיא שבח ועלה לבורא עולם, זה עולה לכיסא הכבוד. ובשביל אותו גרעין קטן שהוא נקודה בים, הקדוש ברוך הוא מחיה את כל העולם כולו. כמו שהוא אומר, על אחד בלבד, על רבי חנינה בן דוסה, מחזיק הקדוש ברוך הוא את כל העולם. אז אם בשביל אדם אחד שמת מספיק לו, כף חרובים,
משבת לשבת. כף חרובים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מחזיק את העולם בשביל אדם אחד. אז בטח שהוא יחזיק בשביל 10 או 100 או 200 שעולים להר ציון ומבקשים גאולה, כי כתוב מי אלו שיזכו לגאולה ועלו מושיעים איפה? בהר ציון. מי אלה המושיעים? לא כתוב שזה אדמו"רי גור ולא חסידי ברסלב ולא אדמו"רי שטרניצוב, סתם צוחק. לא כתוב כהני בית המקדש ולא משפחת המלוכה ולא בני דוד ולא משפחת אבוחצירא. כתוב מושיעים. אתה או את מרגישים שאתם יכולים ורוצים להושיע קודם כל את עצמכם? אז תתייצבו ראשונים בהר ציון, כי שמה פתח, מפתח, שער השמיים. אין לך משהו יותר טוב לעשות או לך, אין. ותגיעו לשם, תבינו, אולי לא תראו, הכל ייראה רגיל, אבל כשאתה הולך הביתה ורואה את הימים שעוברים, אתה רואה פתאום שאתה, פתאום נפתחים לך חלונות, ואולי גם מפסיקים למות חיילים, ואולי קורים דברים שמשנים את המציאות. מבחינת הדין שכתוב בגאולה, מה כתוב בגאולה? בשבתות יעלו כל תושבי ירושלים להר ציון. בראשי חודשים יעלו כל העולם כולו להר ציון. כל העולם, מאנטרקטיקה, מבלגיה, כל אלה בראש חודש התייצבו בהר ציון. יש לך יותר מזה? זה בגאולה. תקדימו תרופה למכה, תקדימו את הגאולה. אם אתם עכשיו עולים להר ציון, מבשלות, עופות, או קונים, מיוחד לנו לא מאפים, כי מאפים ופשטידות וכל אלה יש בהם חיטה. החיטה זה חלק מפרי עץ הדעת, שם זה התיקון. כשאתה בא ועולים ומביאים, אז אתם חלק מהמקום. אתם באים, מה זה המקום? זה לא המבנה, לא האדמה. שם זה מקום רוחני, הר ציון. כשאת קוראת עכשיו, את פותחת, ואתה פותח פה נגיד ברכת המזון. בוא תיקח את הקצרה ביותר, נכון? בוא ניקח ככה. על מה אתה מודה לו? תקשיבו טוב, אתם קוראים את זה מי שכוחל ומתפלל כמובן. ברוך אתה השם אלוקנו, מלך העולם, על מה שאתה בירכת, ועל כל זה אתה אומר על ארץ חמדה, טובה ורחבה, תקשיבו טוב למה שאתם מברכים. שרצית והנחלת לאבותינו לאכול מפריה, לסבוע מטובה. עכשיו תראו, רחם, השם עלינו, על ישראל עמך, רחמים. ועל מי? על ירושלים ירח, ושימו תב. ועל הר ציון משכן כבודך. אתה זה משכן הכבוד של בורא עולם, ואנשים עושים לך טובה שהם באים. ומה אתם חושבים? לא מתעוררת מיתת הדין על כל אלה ששמעו ולא באו? אני אומר לכם שמתעוררת. היא מתעוררת. וכדאי מאוד להגיע. ואני לא אומר, למה אני אומר כדאי? כי אתם פה בשיעור. מי שהגיע לפה, אין מקרה בעולם, נכון? אין מקרה, לא הגעת סתם לשיעור הזה, לא סתם אתה שומע את מה ששמעת. ואמרו לך, תעלה להר ציון. מזמינים אותך, הזמנה, זה לא אני, זה דוד המלך נותן הזמנה אישית. זאת אומרת, אם אתם לא באים, זאת אומרת ש... אין לכם חלק מנחלה במקום הזה. זה כל הסיפור. זאת אומרת, לא רוצה, זאת אומרת, אתה לא רוצה ולא רוצים אותך. זאת אומרת, סתם הגעת לפה. אבל אם הגעת וקיבלת ולקחת על עצמך ועלית, זכית. אספת זכויות. מה, תחשבו, הר ציון. תפתחו את התהילים, כל פרק מדבר על הר ציון.
את דוד קנה את המקום הזה בכסף מלא מארבונה היבוסי. והוא ידע מה הוא קונה. דוד המלך זה המשיח. זה לא דבר של מה בכך. מנסים להשכיח מאיתנו, להעלים את הקדושה שיש שם. אבל זה השליחות שלי, זה התפקיד שלי. שאתם, אנחנו כולנו נעלה, כי בעצם זה שאתה עולה לדוד המלך, שהוא המשיח. ורק כשאתה עולה לשם, ואוכל שם סעודת ראש חודש, ומתפלל, וכל השבוע והחודש מתפלל, על שאתה רוצה גאולה, אתה מוכיח במו ידיך, בכל הזמן שאתה מקדיש, אתה או את מוכיחים שאתם באמת רוצים את דוד המלך. כתוב, תנו עוז לאלוהים. זה לא הולך מה שאתם חושבים, לא ירד לכם סופרמן מהשמיים, ולא שום דבר. כתוב בחוכמה של חכמים, חייבת להיות התעוררות מלמטה. בארמית, התערותא דלתתא. זאת אומרת, אם יש התעוררות מלמטה, עונים לך למעלה. לכן, תבקש פה למטה, תראה במעשיך, ברגליך, בידיך. כשאתה אוכל ומברך, אתה בעצם מקריב קורבן למזבח השם. ושם הכל קורה. אז כדאי מאוד, תפיצו הלאה, תביאו עוד אנשים, שיהיו כמה שיותר מבני ישראל, כי הזמן של הגאולה קרוב מתמיד, ורק זה תלוי במעשינו. אם לא ניקח את הדברים ברצינות, יגיע פורים, זאת אומרת, יגיע ט"ו בשבט, יגיע פורים, יגיע פסח, והאסונות, מה שראינו עד היום, הם לא טיפה בים. תבינו לאן זה הולך. זה או כאן או שם. או כאן זה להתקרב לבורא עולם, לחזור בתשובה, להחזיר, להביא, לתרום, להתנדב, לתת צדקה, לעשות, להתגבש, להתאחד. זה מביא גאולה. והשם ייתן לכולכם בעזרת השם את היכולות ואת הכוחות לעשות את המוטל על כל אחד ואחת מכם. פה אני אברך אתכם בעזרת השם, ניפגש ביום רביעי בשעה 4, הר ציון, אצל דוד המלך. אין דבר העומד בפני הרצון, מי שרוצה יגיע. אז השם יברך את כולכם, לילה טוב לכולם. ונשתמע. אני צריך עכשיו לעשות פה שני טלפונים, לסגור שניים כאלה.